אז מוטורולה משיקה ארבעה דגמים של שעונים, כבר הושקו למעשה. אנחנו רואים אותם פשוט פעם ראשונה עכשיו פה בכנס איפה. מה שאנחנו עכשיו רואים בתמונה זה הדגם שנקרא דגם הגברים, עם מסך 1.8 אינץ', מה שהם קוראים לו 46 מילימטר. זה דגם נחמד עם קצת איתורים, שימו לב לרצועה המתחתית המעניינת, אבל זה דגם אחד שהוא נקרא דגם הגברים. הדגם הנוסף נקרא דגם הגברים הקטן, אל תשאלו למה, אני לא חושב שיעצרו אישה שתלך איתו, אבל הוא 1.65 אינץ' או 42 מילימטר. אפשר לראות אותו מבחינת הנתונים, הם אותם נתונים, רק שהסוללה בדגם הקטן קטנה יותר, ולכן היא תחזיק בערך יום עבודה, ועוד הגדול יחזיק יומיים עבודה. דגם נוסף שיש זה דגם אנשים. מה הופך אותו לדגם אנשים? קודם כל, מבחינת הדיאמטר של השעון עצמו, אז הם אותו גודל, אבל מה שהופך אותו לדגם אנשים זה הרצועה הדקה יותר. שימו לב, הרצועה פשוט דקה יותר בחיבור שלה למכשיר, וזה הופך אותו להיות דגם אנשים. אלה שלושה דגמים שכבר קיימים. דגם נוסף שעדיין לא יצא לשוק, הוא יצא בסביבות נובמבר, זה הדגם ספורט. הדגם ספורט מבחינת הגודל הוא מקביל לגודל הגדול או הקטן, לא יודע, קשה לראות בגלל הבזל שלו שהוא קצת טיפה גדול, אבל הוא, למרות שהוא נראה ככה, הוא לא נגד מים, אפשר לראות שהוא לא כמו הגדול, הוא לא נגד מים, הוא ספלש פרוף, כלומר אפשר בגשם לרוץ איתו ולהזיע, אבל לא לשחייה. ויהיה בו בדגם הזה גם GPS שיאפשר כמובן להעביר נתונים למחשב לגבי מקומות שרצנו וכולי. מה שחדש עוד בדגמים החדשים של השעונים זה הניתוק המהיר של הרצועה, אפשר לראות כאן, פשוט לא צריך ללכת לשען אלא עם קליפס קטן אפשר לנתק ולהחזיר את הרצועה, וככה בעצם להחליף אותה לכל מיני רצועות שקיימות. כפי שניתן לראות, מוטורולה ממשיכים להתעקש על החלק התחתון של המסך שפשוט לא קיים. הם הסבירו את זה כמובן בהקשר של סנסורים ורכיבים שנמצאים שם, כדי לשמור על בזל דק ומסגרת דקה של השעון. אנחנו לא אוהבים את זה, זה נותן איזו הרגשה קצת לא נעימה. אנשים בוחרים שעונים כהים כדי שזה לא יבלוט. מוטורולה 360, second generation, ארבעה דגמים שאנחנו רואים אותם כאן.